אחרת. הוא המשיך לכתוב, וככה התווסף לו אוסף של ידיעות, ככה הוא כותב בהקדמה לעץ חיים, גם תפתחו תראו את זה, וגם יש ספר של הרב הלל חשוב ביותר. נקרא הספר כתבוני לדורות, והספר הזה מסכם בדיוק את ההשתלשלות של כתבי הארי, איך שהם מופיעים לפנינו היום. אז באמת הוא עשה עבודה יפה וכדאי לראות את זה שם. על כל פנים, אחרי שרבנו הארי נפטר, במשך 20 שנה בא מרחו, ואת כל הכתבים האלה התחיל למפות ולנפה אותם ולסדר אותם בקטגוריות. זה תיקונים, זה על גלגולים, זה על פסוקים, זה על כוונות. התחיל לסדר אותם עד שיצא לו 8 כונניות או 8 מחברות, והשמונה מחברות האלה, שער הגלגולים, שער רוח הקודש, שער הפסוקים, שער ליקוטי תורה, שער כל השמונה שערים של המרחו, זה יצא כתוצאה מכתיבה שוטפת של תוך כדי תנועה שהתנהלה אצל רבנו הארי בבית המדרש. ולכן אנחנו מוצאים שאין תיקונים על הרבה דברים. רק 17 תיקונים. נגיד, הבעל הגויה, שזה מצוי ביותר לצערנו הרב, ביותר זה מצוי. בפרט בארצות הברית, שבא אליי איזה אחד בשיא התמימות בניו יורק כשהייתי, הוא אומר לי, מה, זה אסור? תגיד לי, מה, איפה אתה חי? אני אומר לך, הוא נכנס לבית כנסת ובשיאת תמימות זה מה שהוא שאל. תבינו לאיזה מקומות ואיזה מחוזות אנשים מגיעים. והוא אומר שכל האנשים אצלו בקולג' אמרו שאצל גויה זה בסדר, רק אצל יהודיה זה אסור, זה נידה. כנראה זה מישהו משובש, לימד אותם שכרת יש בעל הנידה, ואצל גויה אין נידה, וממלא על הגויה זה אין לבזה איסור. וגם הוא עוד הוא עשה, לא יודע מי זה עשה את זה, אני חייב לפגוש את הבחור המפולפל, שעשה גם פלפול שכל עוד הזרע לא יוצא לבטלה, אלא במקום שראוי להוליד, אז זה אין כאן, אין כאן לבטלה. איזה תלמיד חכם, ולדה הגדנג. בטוח שהרבי שלו זה סמך מם, זה בטוח. בוודאי שזה אסור, אבל מה שאני מנסה לחדד, שאנשים תמימים ולא יודעים, ולפעמים נכנסים למקומות אחרים. אני הייתי אומר, זה כל כך פשוט בעיניי שלא, הרי אם זה היה מותר, למה יוסף הצדיק הוא נקרא יוסף הצדיק? הרי הוא לא חטא עם הגויה. זה ילדים באלף בית לומדים את זה. לא, אני לא חשבתי להקשות את זה עליו, על הבחור הזה, אבל אתם מבינים שמדובר פה על איזה בחור שהוא חצי חילוני ונכנס לבית המדרש, ככה מדובר, אבל האבון הזה של בעל הגויה הוא אבון כל כך מצוי, שפלא איך אמר הוא לא כתב על זה תשובה. אלא מאי, לפני 500 שנה, בצפת החשוכה, אז היא לא כל כך חשוכה, אבל הייתה כפר קטן ונידח, שמישהו יבוא אליו ויגיד לו שבא על הגויה ומבקש תיקון על זה, זה היה כל כך נדיר, זה היה כל כך נדיר. גם היה נדיר שהיו מחללי שבת. הרי זה כל הסוגיה של מחללי שבת בפרסיה בזמן הזה, שכתבנו על זה תשובה בחלק ג' בסימן כ"ח באבן העזר, וגם עשינו על זה שיעורים, ועוד היד נטויה לעשות על זה עוד כמה שיעורים. וכתבתי כל מיני ריקושטים שיוצאים כתוצאה מהשיעור הזה של מחללי שבת בפרסיה, אם מצרפים אותם למניין, ואם לא מצרפים, ואם הם אם רוצה לעשות איתך שכר וזבולון, אם מותר, וכל מיני דברים, אם מותר לי להושיב אותו צנדק, ואם אני צריך לקום במלוא קומתו כשעובר לפניי זקן מחלל שבת בפרסיה, וזה מוציא כל מיני קושטים לארבע חלקים שולחן ארוך העניין של מחלל שבת בפרסיה, וכל הראשונים תפסו את זה במושלם שהוא כרשע גמור, הוא רשע גמור לכל דבריו. ותראו שהאחרונים מקלים, ומי יותר מיביע העומר של הרב עובדיה, שגם עליו הרבה אחרונים לא הסכימו איתו, ודיברנו על זה בעריכות ואין זמן לתחון, אבל אתה רואה מכאן שהטעם שאז זה היה כל כך לא מצוי, לכן החמירו מאוד. גם מבא על הגויה, זה היה כל כך לא מצוי, לכן לא מוצאים לזה אפילו תיקון בשער רוח הקודש של רבנו הארי. אז מה שאנחנו כן עושים באדם של בעל הגויה, עושים לו את התיקון של בעל בהמה חיה ועוף. אדם שבעל בהמה חיה ועוף, כמה תעניות זה? ראיו, 216 תעניות. למה בהמה חיה ועוף? למדנו את זה אצל פנחס, שכתוב אצלו שהוא בא להרוג את כוזבי וזמרי, ולמדנו בגמרא בפי בית מסכת סנהדרין, הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו. אז קנאים פוגעים בו, אבל לא בא. זה מה ששואל רבי חיים בן עטר, שם במקום. מלא, תהרוג אותו, למה אתה הורג אותה? היא תלכי לחיים טובים ולשלום, נכון? עשית עבירה, את תקבלי על זה את העונש שלך, אבל מי אמר שהיא חייבת מיתה?
היא לא מצווה על האיסור שיהודי לא יבוא עליה, הוא מצווה לא לבוא על הגויה. הבעל הארמית, קנאים פוגעים בו, בו ולא בא. אז מה ראה פנחס להרוג אותה? זה מה ששואל אור החיים. ואור החיים כותב פסוק כל כך יפה. הגמרא אומרת שמי שבעל בהמה, כתוב ואת הבהמה תהרוגו. אז רש"י מסביר למה שלא יסתכלו עליה ברחוב ויגידו שפלוני זה לקה על ידה. זאת אומרת, יש כאן איזשהו אלבון לבהמה, כנראה שגם הבהמה צריכה לקבל איזה עונש, אבל יותר מצד אלבון לבהמה, בכל מקרה, לא דרשינן טעמא דקרא, לא אכפת לנו למה. התורה אמרה, אדם שבא על הבהמה, הורגים אותו ואת הבהמה, וכיוון שהגויה, כתוב על הגויים, בשר חמורים, בשרם, לזרימת סוסים, זרימתם, נמצא שהם נמשלו לבהמה, אז ממילא אם בעל בהמה עושה 216, אז גם הבעל הגויה צריך לעשות 216 תעניות. אם אקסטנשן אחד זה חידוש, יכול להיות שבשמיים זה לא ככה. אנחנו רק אין לנו דרך אחרת לעשות שום תיקון. אז זה מה שעושים. וכיוון שאומרת הגמרא ביוטט בעירובין קשורה בו כמו כלב, שמי שבא לגויה קשורה בו כמו כלב, מה שעושים, וזה עוד חידוש של האחרונים, לוקחים כבל וקושרים אותו בכבל, והוא צריך לשבת שם על הרצפה או על הזה, קשור, הוא לא יכול לצאת. אחרי איזה שעה, ככה שהוא מושפל עד לשד עצמותיו, פותחים את הכבל וכבל אותיות כלב, וכיוון שהוא נקשר כבר כאן, אומרים לו, די, שר עוונך חטאתך תחופק, וכבר יצאת ידי חובת הקשירה הזאת, ונגמר. אז ככה עושים. אם זה באמת מועיל, אין לי ספק בעולם שכל מה שאדם עושה, יש בזה תועלת. לא יכול להיות בעולם, אני אומר לכם, גם יש צעירים שבאים לפעמים לתיקונים, או כל מיני סקנים שהוא לא יודע את נפשו, הוא רק עושה את הטענית, מביא את הכסף, הוא לא יודע איפה לקרוא, הוא לא יודע, מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא רואה את זה? עצם הרצון, עצם ההגעה לשם, עצם החרטה, עצם הבעת חרטה ורצון לתקן את העבר, כל דבר עושה רעש עצום בשמיים, אין, פשוט וברור, אין לי ספק בזה בכלל. אם היה לו שכל להבין את הלך הדברים והוא התעצל ולא רצה ואמר הם בשמיים כבר יודעים, זה משהו אחר, עבריין. אבל אדם שהוא קצר שכל ביותר, לא יודע, לא מבין, ובכל זאת הוא בא ועושה מה שהוא כן יודע, לא יבוא איתו הקדוש ברוך הוא בטרוניה. זה פשוט וברור. ולכן אין לנו תיקון על הבעל הגויה, אבל יש תיקון תראיו הזה, ויש תיקון לכלב, ויש תיקון של גלגולי שלג, שגם על הגלגולי שלג ועל הסיגופים האלה, אני מקווה שיהיה לנו זמן לדבר עליהם במהלך השיעור. אני לא רוצה למשוך את השיעור לשבוע הבא. יש לי כמה דברים שאני רוצה לסיים אותם, אבל זה עוד סוגיה שצריך לדבר עליה, על גלגולי שלג. הבטחתי לכם שבלי נדר, אם ירד שלג בירושלים, נעשה שיעור על השלג ועל המעלות העצומות שיש בו. כי אנחנו מוצאים בסוף נהר שלום שהוא הביא כמה וכמה סגולות על השלג ולקחת ולמרוח על המצח ולכוון אלפין ויש בזה כל מיני עניינים. מעניין שהרב הלל לשיטתו כותב שכל מה שנאמר שם בנהר שלום זה מחמי ולא שייך בכלל הרשש. הרבה חלקו עליו ואמרו שזה כן של הרשש. כשאנחנו נתעסק בשלג נדבר. ככל הנראה זה לא הולך לקרות בקרוב כי שלג אני לא רואה שהולך להיות כאן, אבל זה לא מעכב את התיקון. על כל פנים אם יצא מכאן שבשער הגלגול, בשער רוח הקודש אנחנו מוצאים 17 תיקונים. מה שמפתיע, וזה באמת הפתעה עצומה, שחלק מהתיקונים אין להם בכלל עוונות של קראת. כמה קריטויות יש לנו בתורה, דיברנו על זה? כמה? במשנה כתוב 36. וכמה באמת מצאנו? רבנו הרמב״ם מוסיף עוד. ולשיטתו יש עוד 48, ובאמת אם נוסיף גם את דברי הקראת שמצאנו בזוהר, יש לנו למעלה מ-50 קריטויות, וחלק מהן זה לא אבונות של קראת שהן בפשט רק לפי הזוהר. בואו נעשה לכם רק סדר למי שיעבור על זה, על הרשימה בחצי שנייה, כי זה מאוד חשוב לדעת. תחשוב על עצמך, אם עברת על אחד מאלה, תדע שאתה צריך להתעורר לעשות על זה תיקון. 10 ראשונים הם כמעט, אני לא מאמין ש... לא, לכל הפחות אף אחד לא בא אליי עם השאלות האלה. ובאים אליי עם שאלות. על השאלות האלה עוד לא הגעתי. הבא על אמו, נו באמת. הבא על, על אם אשתו, על חמותו, זה עוד לא... למרות שזה גמרא מפורש. בדף פי ב' מסכת
קידושין. נו, למה אתם לא עוזרים לי? הגמרא אומרת שמה אמר ביטרפון, היזהרו מי מפני חמתי, מפני קלתי, אל תשאירו אותי לבד עם הקלה שלי. אומרת הגמרא, לגלג עליו אותו תלמיד, אמר לו, די רבנו, מה, אתה רבי טרפון הגדול, אנחנו חושדים אותך שאתה תהיה תחתה עם הקלה שלך, מה, שכינה הולכת איתך, אתה תחתה עם הקלה שלך, גלגלג עליו. אומרת הגמרא, תנה, לא עבר יום ולא יומיים עד שאותו תלמיד נכשל עם חמתו. שתבין כמה שזה חמור, כמה שזה חמור. אני לא הבנתי, למה הגמרא לא אומרת עד שאותו תלמיד נכשל עם קלתו? שיהיה הכי מידה כנגד מידה. הרי מה רבי טרפון? רבי טרפון לא אמר היזהרו מפני חמתי. לא יודע, אולי הייתה סקנה ביותר, אבל הוא לא אמר היזהרו מפני חמתי, היזהרו מפני קלתי. אז למה הגמרא לא אומרת עד שאותו תלמיד נכשל עם קלתו? למה מהשמיים סובבו לו להיכשל עם חמתו במקום עם קלתו? אז אולי ידיים לא היה לו קלות, או שהיה לו רק בנות, או לא היה לו חמות, או שעוד היו ילדים קטנים, עוד לא התחתנו, וכל מיני דברים כאלה. אבל מה? אז אני שואל, זה יותר קשה, אז למה לא נתנו לו לחתו במה שהוא לגלג על רבי טרפון שאמר קלתי? אז הוא אמר מדרגה 2, תנו לו לחתו כמו מדרגה 2, למה שיחתה מדרגה 10? יחתה. שאלה, בכל מקרה זה ככה אתה רואה שיש מציאות כזו, הבעל אם אמא, הבעל אם אביה, הבעל ביתו, הבעל בת ביתו, הבעל בת בנו, הבעל בת אשתו, הבעל בת ביתה, הבעל בת בנה. טוב, זה דברים כל כך מוזרים, ואני מקווה שבאמת לא נשמע ולא נתבשר כאלה דברים. אחר כך עשרה הבאים הם כבר יותר רלוונטיים. התחלה לא כל כך. הבעל אחותו, זה עד שחזל אומרים, אם יודעו עליך שאחותך אסורה עליך, אז תגיד את ההלכה, זה משהו שהוא כולם יודעים. הבעל אחותו שהיא בת אשת אביו, זאת אומרת, הם אחים רק מצד אחד, מצד האבא, מצד האמא יש להם אמאות שונים. הבעל אחות אביו, הבעל אחות אמו, הבעל אחות אשתו, הבעל אשת אביו, הבעל אשת אחי אביו, הבעל אשת בנו, הבעל אשת אחיו, זה חמור מאוד הבעל אשת אחיו. אחד מהדברים החמורים שכתוב עליו קרת וערירי, זאת אומרת, הוא ימחק וכל המשפחה שלו תימחק. מי שבא על אשתו של אחיו, חמור ביותר. גיסתו. והעשירי שהוא די לצערנו הרב זה, יש את זה, הבעל אשת איש. שזה חמור ביותר, הרחנו על זה בשו"ת מרכבות הרגמן חלק ו' סימן ל"ה באבן העזר, ואני הרחתי שמה ובאותו, ותשובה לפני או אחרי, אני כתבתי גם הבעל הגויה, שגם זה קרת מדברי קבלה, למרות שהוא לא ברשימה הזאת של הקרת. ואדרבה, חז"ל אמרו גדול קרת מדברי קבלה יותר מקרת של תורה. אז זה חמור ביותר, אז ההוא שיתמם מה זה אסור, אז שידע שהוא עבר על יותר חמור מאשר קרת של דברי תורה, זה קרת של דברי קבלה, והחרימו אותו חז"ל בכל הכוח, הגם שאיסור נידה אין בזה, כי אין נידה על הגויה. אחר כך הבעל הנידה, ובבעל הנידה יש חידוש, כי בכל הביעות כאן, אם הוליד ילד זה ממזר. הבעל אמו והוליד ילד זה ממזר, כמו ענה, הוא ענה אשר מצא את הימים במדבר, בראותו את החמורים לצבעון אביו. ושלוש פסוקים לפני כתוב, ובני ענה וצבעון וענה וצבעון וענה אחים. אז הגמרא, תראה בפסוק כתוב שהם חמישה אחים, אחד מהם זה צבעון, השני ענה. ואחרי שלוש פסוקים הוא ענה אשר מצא את העמים במדבר, ראותו את החמורים לצבעון אביו. אבל שני שלוש פסוקים אמרת שצבעון היה אחיו. אלא מלמד שענה בא על אמו והוליד את צבעון. אז מכאן אתה רואה שהיו דברים כאלה מעולם, דברים עזועים. אז הילד הזה נקרא ממזר, וממזר הוליד ממזרים, והוא הביא את הפרדים בעולם, וככה יצא הפרד בעולם, כי לימדו אותו לעשות ממזרים כמותו. נו, עכשיו אני אומר לכם, חידוש עצום, שכל הביות שהם בקרת, הילד שיצא הוא ממזר. הבעל אמו, הבעל אחותו, הבעל אשת איש, שזה בעבונותינו הרבים, איזה שאלות, איזה שאלות יש לי, בא אליי איזה בחור אחד מתל אביב. אמר לי, אני חייב להתוודות הרב, תמצא תיקון. אמרתי לו, מה קרה? מתברר שהוא היה באיזה מועדון, זה כבר העבירה הראשונה. עזבו, לפני, מה אתה הולך למועדונים? מה חיפשת שם? ניצוצות קדושה? מה חיפשת שם? מצוות, רצית להחזיר בתשובה, איזה אנשים טועים. אבל היה באיזה פאב, או איזה בר, בר מינן. הלך לשם, איך שהיה שם, היו איזה חבורה של בחורות, שהם הזמינו את הבחורים, וזו חבורה של בחורים, הם הזמינו אותם למשקה. להבדיל אצל החסידות יש משקה,
גם אצל הקליפה, זה כנגד, זה עשה השם אלוקים. עכשיו פתאום מזמינים, אבל אני לא הזמנתי את זה, מי הזמנת? אתה צדק גברתי, ולקח את זה. אמרנו, מה זה? מי הזמין לנו? אמרו, אלה שם בקורנר, בפינה, אלה הזמינו אתכם. אלה זה, אחר כך באו דיבורים, והסוף היה גרוע ביותר. אחר כך, אחד מהבחורים שבחבורה, הוא כל כך התלהב ממנה, שהוא רצה למצוא אותה. כי הוא אמר, אולי הנה, אשתי לעתיד. הלך וחיפש פייסבוק ופה ושם, חוסך ממכם את כל הסיפורים. בסוף מתברר שכל החבורה הזאת זה נשים נשואות. עכשיו, מה אתה תעשה? איך אתה תלך תתקן את כל האבון הזה? אסר אותה על בעלה. וכולם אסרו אותם על הבעלים, ולא ידעתי, לא ידעת, אז... בשוגג, הוא אומר לי. בשוגג. אתה מבין? חסידה קדישה ופרישה. אני אומר לכם, זה דברים איומים ביותר, אז רחוק מרשעים ישועה. ברוך השם, הבחור הזה חזר בתשובה, זה סיפור של לפני כמה שנים. הבחור הזה חזר בתשובה, והיום הוא תלמיד ישיבה, אבל זה מקשקש בו, זה מנקר בו כאן. ובעלה עדיין חי, תרגיל. אז הרב עובדיה ביביע העומר שלו בחלק ב' הוא כותב שם שאם הוא גבר בגוברין שילך ויודיע לבעל שהוא פגם באשתו. זה מה שכותב הרב עובדיה. מה יקרה? פיצוץ? לא עליך. לא עליך. מה אתה חייב לעשות את זה? ולמה? כי כל זמן שהבעל נמצא איתה, אומרת הגמרא במסכת סוטה כבזיין, אסורה לבעל ואסורה לבועל. זה חמור ביותר. ויותר מזה, אני סיפרתי לכם את זה לפני שנה או שנתיים או שלוש, על מה שהעבירה ביהודה פתאיה ברוחות מספרות, על איזה רוח אחד שנכנסה דיבוק באיזה בחור. והרב פתאיה ראיין אותו, וניסה לדלות ממנו מה הסיפור שלו, ואיך הוא הגיע למצב כזה שהוא נכנס בתור דיבוק בגופות של בני אדם. והוא אמר לו שהוא כבר 15 שנה בכף הקלע, והוא מעולם לא חטא, רק הוא היה צבאי בבגדד, ומצבו הכלכלי היה ביש. מעולם לא חטא, הכוונה חטאים גדולים, כן? כהן צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. והמצב שלו היה ביש, וכבר רצו לעכל לו את הבית, ורצו ורצו ורצו, והמצב שלו היה על הפנים, עד שיום אחד הוא נכנס לבית של איזו אישה, וצבע לה את הבית, והיא שידלה אותו לדבר עבירה בזכות סכום כסף גדול. והייתה אשת איש, והוא ניסה למנוע את זה, והיא שידלה אותו עם כסף יותר גדול, ובגלל שהנושים שהיה חייב להם כסף היו נוגצים בו כבר, ולא יכל יותר, אמר בוא נעשה את זה ותמות נפשי עם פלישתים. תמות לא תמות, באמת הוא מת. מה שקרה, הוא עשה איתה את העבירה, שילם לנושים שלו, ומת. וכשהוא מת, הכניסו אותו לכף הקלע כאשת איש. איך אמר לי איזה אחד? לא מתבייש, אשת איש אל תקיש, ואם תקיש תקחיש. יופי, וגם יבוא הנחש צפה אחר כך ויקיש. עושים מה שרוצים. בסדר, תצחקו, החנות פתוחה והחנוונים מקיף, הפנקס פתוח והיד כותבת. ואם לא שהקדוש ברוך הוא ברחמים שלו עוד מרחם עלינו, מביא לנו את ימי השובבים כדי לתקן את כל העוונות האלה, אין אדם לא מוציא ידיים ורגליים, לא יהיה לו שום תקווה. אם לא הימים האלה, שזה ימים של לתקן את עצמך, של אם אתה לא תדאג לעצמך, אף אחד לא יחשוב עליך אחרי שאתה תיפטר מהעולם. הנה אותו אחד נפטר לבית עולמו, ועל זה שהוא בא לשת איש, 15 שנה היה בכף הקלע. שאל אותו רבי יהודה, שם הרב פתאיה שואל אותו, וכמה זמן גזרו עליך להיות בכף הקלע? אמר לו, אמת אומר לך, לא אמרו לי הממונים. והרב פתאיה תמה על זה תמיעה רבתית, כי אין דבר כזה. חייבים לומר לו כמה זמן יש לו, כי זה חלק מהתקווה שנותנים לנענש. אדם עכשיו מכניסים אותו למאסר עולם, גם מאסר עולם, כמה זה? 25 שנה מאסר עולם? זה גם תקווה, עוד 25 שנה. אבל כשמכניסים אותו ל-10 מאסרי עולם, אז זהו כבר נגמר, אין לו שום תקווה. כשמכניסים אותו לגיהנם, אומרים לו על מה הוא נענש, עוד כמה זמן הוא נענש, באיזה אופנים, באיזה יום, באיזה שעה, והעבירה שהוא עשה היא יצרה את המלאך שמכה בו, והיא זאתי שמתבטלת אחרי האנישה. ככה זה עובד, אין גיהנם, אנחנו יוצרים לעצמנו את זה. גם אין גן עדן, זה לא יש חלק בגן עדן, תשמע, אתה מפה עד הבלוק הזה שייך לך. זה לא ככה. אתה יוצר את זה על ידי המצוות שלך, תעשה מצוות, תופח, תעשה עבירות, הגיהנם תופח.
תעשה תיקונים, הגיהנה מצטמצם, ככה זה עובד. אז עכשיו הרב פתאיה שואל, ובאמת למה לא גילו לו הממונים עליו כמה זמן יש לו בכף הקלע, ותירץ, כיוון שהבעל עדיין חי, אז כל פעם שהבעל בא לשתו זה אבון לאו שכבר נפטר, ולכן עד שהוא לא ייפטר מהעולם הבעל, או האישה לא תיפטר, או לא יעבור חתול שחור ויגרש אותה, לעולם ממשיכים לעשות לו עוד דיווידנדים שם בכף הקלע. שתבינו, על פעם אחת, מה אני אגיד לכם, יש לי סיפורים יותר מזה, ורק בגלל שאני מוקלט, זה לא יפה לספר לכם סיפורים שבאים אליי, אבל יש לי עוד סיפור מעניין מאוד, שלא על פעם אחת, על משהו מתמשך, ותצלה מהאוזן לשמוע מה שהולך ברחובה של עיר, אם אתם הייתם יודעים שברחמים עוד באה הקורונה הזה, זה רחמים, זה עוד ברחמים, רק לא מקשיבים, אז הביא מוטציה חדשה, ולא יקשיבו, אז יהיה מוטציה שלישית, והוספתי להסר אתכם, הרי ככה כתוב בפרשת בחוקותיי, לא כתוב ככה פרשת, ואם תלכו איתי בקרי, במקרה, אני הולך איתכם בחמת קרי, אתם תביאו את הזריקה הזאת, שהיא בכלל... יש מה לדבר בה, כן? יש מה לדבר בה. אם לעשות או לא, יש לי הרבה מה להגיד, אבל לא מקומי. יש את הגדולים, כל אחד עושה לך רב, יסתלק מהספק, וכל אחד יעשה מה שהוא חושב, וילך ישאל את הרב שלו. אבל סתם רק במאמר ממוסגן אם הזכרנו, רפואה שאין לה היסטוריה רפואית של כמה שנים לראות השלכות רחוקות לכת, זה... התאבדות להיכנס לדבר כזה. נכון שאנחנו מצווים ללכת אחרי כל מה שהרופאים אומרים, ואני כתבתי על זה תשובה בשו"ת חלק ג' בסימן כף זין, שחובה לשמוע על הרופאים. ואני כתבתי על זה תשובה ארוכה, והסברתי כמה חיוב וכל הפוסקים תמימי דעים בסוגיה, שחייב לשמוע על הרופאים וניתנה רשות לרופא לרפא, ואם לא ישמע, הוא יענש על זה שהוא הביא למיטתו. אבל כאן... יש סוגיה אחרת, אם אני חייב להכניס את עצמי למקום שהוא לא מוגדר כבטוח להכניס לעצמי את הזריקה הזאת, ואני לא בא להציל את עצמי, אני בא להציל מישהו אחר, וזה סוגיה אחרת. אתם איתי? כשמה שאמרו שחזל אומרים, וזה נפסק בפוסקים, שאני חייב להכניס את עצמי לרפואה, כדי להציל את עצמי, ואם אני לא אציל את עצמי ויפטר מהעולם, ידונו אותי על זה שהרקתי את עצמי, כי לא שמעתי לרופא, זה רק באופן שבאתי להציל את עצמי. אבל איפה כתוב שאני צריך להכניס את עצמי למקום סכנה כדי להציל מישהו אחר? וכל זה זה גם כולי ואולי. אולי באמת אני כן אקבל, ואולי כבר קיבלתי, ואם לא קיבלתי אז יכול להיות שהזריקה כן עובדת, ואם היא לא עובדת אז יכול להיות שאני הכנסתי את עצמי לבלגן, ואם הכנסתי את עצמי, מי אמר שזה לטווח רחוק, זה יש בזה ביטחון. ויש עוד הרבה מה לדבר על זה מבחינה מקצועית ומבחינה הלכתית, אבל זה לא השיעור שלנו היום, וזה מאוד מגרה אותי לעשות על זה שיעור, אבל אני מסופק אם זה לא יעשה רעש, כי תמיד הדעות שלי לא תמיד עולות בקנה אחד עם כל מיני דעות של גדולים, ולכן מכבודם של הגדולים שכבר נכוויתי מהם בחמין, אז אני נזהר בפושרין, אז אני לא אעשה על זה שיעור, אבל אולי תשובה בלי נדר, פשוט אנחנו נחשוב על זה גם על הסוגיה הזאת, לכתוב תשובה על כל האספקטים של הזוויות של הסוגיית חיסון שאין לו עבר רפואי, אין לו היסטוריה ארוכת טווח, לכן זה באמת משהו שהוא צריך לתת עליו את הדעת. על כל פנים, אתה רואה מכאן כמה צריך אדם להיזהר להצדיק על עצמו את הדין שאם הביאה עלינו קורונה, אז ברחמים עוד זה הביאה עלינו את הקורונה. הבעל הנידע, הילד לא ממזר, וברוך השם שהילד לא ממזר, כי אם היה הילד ממזר, כל הבעלי תשובה היו ממזרים. וזה היחיד שתופס בקידושין, זה הגמרא אומרת, תופס בקידושין והילד לא ממזר. אתה רואה שאם אני מקדש, אדם מקדש את אמא שלו, זה לא כלום. אבל אדם מקדש נידה, זה כן. איך זה יכול להיות? הרי שתיהם זה עונש קרת. בגלל שתופס בקידושין, ההלכה היא שהילד לא ממזר. יש בו פגם. ודיברנו על הפגם הזה בעריכות, עשיתי לכם שיעור, אולי באמת לתועלת יהיה לחזור על השיעור הזה, על בני הנידה. ועשינו על זה שיעור, אני זוכר בשנה הראשונה שחזרתי מארצות הברית, עשיתי שיעור בארץ על בני הנידה, כתבתי תשובה חלק א' בשאלות ותשובות מרכבות הרגמן באבן העזר סימן כף ח', ואפשר לראות את זה שמה, זה באמת תשובה מאוד מעניינת. השוכב עם הזכר, כמובן גם זה דבר שלצערנו הרב פסטה מספחת, וחלק ו' באבן העזר סימן למד ז', ושם אני כתבתי תשובה, הרחבתי מחלק א' סימן למד ב', אז כדאי לפתוח ולראות שמה. הבעל אביו, הבעל אחי אביו, השוכב עם הבהמה. זה 25,
האישה מביאה את הבהמה עליה, גם היא חייבת כרת. עובד עבודה זרה, מגדף, נותן מזרעו למולך, בעל אוב. בעל אוב, יש מי שאומר זה סיאנס, יש מי שאומר שזה לא הסיאנס שאנחנו מכירים היום. לא יודע אם זה כן הסיאנס או לא הסיאנס, לעשות סיאנס יש בזה בעיה לא פשוטה בהלכה. חלק ו' בסימן י' ג' ביורי דעה, כתבתי תשובה גם על הסיאנסים. בעל ידוני מחלל שבת בפרסיה, זה פשיטה. עכשיו כל אלה, מי שעושה את זה, זה פשיטה כפקלה. לשנים ארוכות ו' זה פשיטה של הפשיטה, אני מדבר איתכם. אם ההוא על 15 שנה בינתיים, כן? שמו אותו על שיחה ממתינה, על פעם אחת אשת איש, מה יגידו אלה שיש להם בלי סוף עבירות ועוד שמחתיים אחרים ומסדר לאות האי או לאות האו וכל מיני דברים. בקיצור רבותיי, עושה מלאכה ביום הכיפורים, שותה ביום הכיפורים ואוכל, זה כבר קרת נוסף. אוכל חמץ בפסח זה עוד קרת, זה חמור ביותר, ובפסח צריך להיזהר בזה כי הקרת הוא אסור במשהו. יש מי שאומר צריך כזית לאכול, לא במשהו, אבל יש בזה איסור כמובן לאכול חמץ. אוכל חלב וכולי רבותיי, יש בזה עוד הרבה, אני לא רוצה להיכנס כי אני רואה שהזמן שלנו ממש קצר, אבל כשיצא הספר מעשה מרכבה, מרכבות הגמול, מרכבה יהודה א', יש מרכבה שלמה שדיברתי שם על עונשי קרת, הסברתי את כל הארבעה סוגים של הקריטויות, עשינו על זה שיעור, הסברנו איך מתקנים אותם, ובחצי מילה רק כדי ליישר הדורים לאלה שלא היו, דיברנו שיש שתי תיקונים לקרת. תזכרו טוב, כל העוונות האלה שדיברנו עליהם, אלה עוונות שחייבים עליהם קרת, יש עוונות שחייבים עליהם מיטה בידי שמיים, כמו המוציא זרע לבטלה, זה לא קרת. ובכל זאת זה חמור יותר מכל העוונות שבתורה. וצריך להבין איך זה יכול להיות שזה חמור מכל העוונות שבתורה. וזה לא ספר חסידות כותב את זה, שולחן ערוך, אבן העזר, סימן חף ג'. כותב מרן, המוציא זרע לבטלה, כאילו שפך דמים, דף י' ג' נידה, וזה חמור מכל העוונות שבתורה. איך זה יכול להיות? רגע מה, רוצח זה לא חמור יותר מכל העוונות שבתורה? אדם רצח את החבר שלו, זה לא יותר חמור מאשר אחד שעשה את העוון הזה? המכוער? מה, איך זה יכול להיות? מרן כותב זה חמור מכל העוונות שבתורה. זה גם זוהר והיחיד הפרשו ת' שכתב שאין על זה תשובה, וזוהר פרשת שלח לך, קופאים ד' שכתב שלא רואה פני שכינה, ועוד הרבה מקורות יש על זה, הערכתי בזה בשוט שלי בחלק א' אבן העזר סימן עמד ג', ושם כתבנו תשובה ארוכה בעניין האבון הזה והלשונות החריפים של הזוהר שלפעמים נעתק את הנשימה כשקוראים אותם. לא רציתי לקרוא את כל הרשימה של הקריטויות, אבל יש רשימה של קריטויות של הזוהר שהוסיף על הרשימה של המשנה, על מה שכבר הרמב"ם הוסיף על הרשימה הזאת. אז תבינו כאילו כמה אדם צריך להתעורר על עצמו, לתפוס את עצמו ואת הימים האלה בעשר אצבעות כדי לתקן. עכשיו, איך מתקנים את האבון הזה? אז רבנו ארי כותב בשער רוח הקודש הקדמה י' שאדם שישאר כל הלילה ער, זה יתוקן לו האבון הזה של הקרת. הסברתי את זה כאן שנה שעברה או לפני שנתיים או לפני שלוש. דרך אגב, אם אתם שואלים אז אם כבר הסברנו, אז למה לחזור על אותם דברים? אז פעם שאלו את רב שלום שבדרון, אמרו לו למה אתה חוזר על אותם דרשות? אז הוא אמר להם כי חוזרים על אותם אבונות. אם לא יחזרו על אותם אבונות, אז נתחיל לדבר על דברים אחרים. והשאלות כל הזמן הן עובות וכל הזמן הן משתנות. לפעמים אבל אני חושב שהשאלות נהיים יותר חריפות. או שאנשים נהיים יותר פתוחים איתי בשאלות שלהם, או שהדור הולך ומדרדר, אז יש שאלות חמורות. יש כאלה חכמים שלא רוצים לדבר על הסוגיות האלה בכלל. כי עצם הדיבור בהם גם בו יש איזה הפסד. שאתה מדבר על דברים כאלה, אולי עדיף להיות תמימים, אולי עדיף להיות נאיבים. מצד שני, אם לא תדבר על זה, איך ידעו? איך ידעו שצריך ללכת לתקן? תראה, הוא מסכן. מה זה עשו? אנחנו כולנו תמימים עליו. ודרך אגב, גם האבון הידוע שמרן הרי דיברנו עליו, שהוא האבון הכי חמור בתורה, שתכף אני אתרץ לכם, גם על זה באו אליי כמה בחורים בניו יורק ואמרו לי שהם לא ידעו בחיים שזה אסור הדבר הזה. מי לימד אותם את זה בכלל? אז על זה אני יכול להבין עוד, באמת, נו, איך הוא אמור לדעת את זה, מיער ועונן? אבל ער ועונן הוא הרג אותו כי הוא לא נתן זרע לאח שלו. מי אמר שזה? הקומר אמור להגיד להם? הקומר הוא זה שעושה את הכל, הוא. כן, תדע לך שאצל הכמרים המצב הכי ביש אצל הכמרים. תמיד אני אומר, לא סתם יש פה מנזר של נזירות, בתולות, וכאן יש כנסייה של נזירים, בתולים. ובאמצע תמיד יש בית יתומים. מה קרה? איך הגיע הבית יתומים באמצע?
ודרך אגב, אני זוכר שלפני שחזרתי בתשובה, אני מדבר איתכם לפני 70 שנה בערך, אז אני ראיתי חקירה של National Geographic, שהכניסו מצלמות למרתפים של המנזרים, ומצאו שם ציוד של הפלות. וחביות שלמות של ילדים קטנים שהוציאו אותם עם המלקחיים, מהרחם שלהם, והפילו אותם. אז אל תצחקו לי שאתם כאלה קדושים וטהורים, כמו אבי אביכם, ישו הנוצרי שהיה בן הנידה וממזר, כמו שאמר עליו רבי עקיבא, אז אמורה מהם כיוצא מהם, ולמדו מאבי אביהם. ככה זה יוצא. חמור ביותר הסוגיה הזאת של כמרים, מעניין שאצל היהודים אין דבר כזה לא להיות בלי אישה. אין, נשא אישה בילדותו, אישה בזקנותו. היחיד שהיה זה משה רבנו שפרש מהאישה ואמר לו על פי הציווי של הקדוש ברוך הוא, ואמר לו ישר כוחך, אבל משה לא נהיה בלי אישה, משה התחתן עם השכינה, ויום קלת משה, קלת היא הייתה קלה שלו. מה שכתוב שם, תפילה למשה איש האלוהים, כמו איש נעמי. מה זה איש נעמי? אז הוא היה בעלה של נעמי אלימלך. גם משה רבנו, הוא התחתן עם בחינה יותר נעלית, אישה רוחנית, כי הוא בעצמו התעלה. אבל להיות לבד? היחיד שהוא לבד ואין לו בת זוג זה סמך מם. ככה כותב מפורש רבנו הארי שער ממחת בעץ חיים. לילי, היא לא הבת זוג שלו. היא רוצה לבוא איתו והוא לא, הוא, הוא, לא, הוא, הוא עקר, אין לו דעת. אין לו דעת, אין קישוי אלא לדעת. וסמך מהם, אין לו דעת, יש לו טרן מוכין, חוכמה ובינה. ואין לו דעת. אצלנו הגברים, הקדושים, אצל זה, יש חוכמה, בינה ודעת, חבד. אנחנו גם, יש לנו חבד, לכן יש קישוי. אבל אצל סמך מהם, אין לו דעת, ממנה אין קישוי. איי, אז שואל הדגלי האהבה רבי אברהם מיוחס שמה בשער ממחת, אז איך מתרבים אומות העולם? הרי מלא אנחנו זון מתאחדים, יורדים נשמות לעם ישראל. איך אומות העולם מתאחדים? איך, מה מוריד להם את הנשמות? הרי לא יוריד להם נשמות הזון דקדושה, רק הזון דקליפה. וזון דקליפה לא מתאחדים, כי סמך מהם הוא עקר. זה כמו האפיפיור, שהוא לבד, עקר. זה שהוא לבד, זה בית גליה. בית קסיה יש שם כמה וכמה נערות יבואו אל בית המלוך ונערים וכו'. נערים במשתה נגידתם, זה אצל הבית קסיה. בית גליה הוא לבד, כמו הסמך מם שהוא לבד. שואל רבי אברהם מיוחס, אז איך מתרבים אומות העולם? הרי בהכרח שלילי, היא מורידה להם את הנשמות, זה גם זוהר מפורש שהן בנות של לילי. אז אם הן בנות של הנוקבה דקליפה, למד יוד למד יוד תף, מי בא עליה? הרי סמך מם לא יכול לבוא עליה. אומר שם הדבר מבעיל ביותר. רבי אברהם מיוחס כותב שמעזר לבטלה שמוציאים עם ישראל, באה לילי מתעברת ומולידה נשמות לגויים. היום ונורא, היום ונורא. זה מזה. יש לזה עוד כמה תירוצים שכל המפרשים שואלים את זה, כי זו שאלה כל כך מתבקשת. אבל על כל פנים אתה רואה מכאן ששאלה עצומה שיש לנו על שולחן ערוך, סימן חף ג', איך הוא כותב שזה האבון הכי חמור בתורה? הרי לרצוח זה יותר חמור, ובעל אשת איש זה יותר חמור. בעל אשת איש עשה אותה על בעלה דף תת מסכת חגיגה. והגמרא אומרת שמה, זה תלוי אם זה היה ברצון, אם זה היה בשוגה, אם זה היה באונס. אם היה באונס לא עשה אותה על בעלה. והגמרא אומרת זה מעוות שלא יוכל לתקון, זה הבעל אשת איש ואסר אותה על בעלה. איכי דמי באופן שהוא לא אנס אותה, שהיה לרצונה. אינמי אנס אותה ואסורה לבעלה, כגון אשת כהן. אם אנס אשת כהן אסורה על בעלה לעולמים, והיא רוצה לחזור לבעלה. והוא תפס אותה בנערה, ואין מושיע עליה מסכנה. ותצעקה הנערה, כי כאשר יקום איש על אחיו ורצחו נפש, כן הוא הדבר הזה. עשר אותה על בעלה, היא לא יכולה לחיות איתו יותר לעולמים. זה כל כך כואב, וזה היה באונס. מת השם, אתה לא יודע, עילת העילות, סיבת הסיבות, למה סובבו לדבר כזה. תיקון איום ונורא, איום ונורא. היה סיפור אמיתי בניו יורק, כשאני הייתי שם, סיפור מבעיל, על איזה אחת, שהתחתנה אשכנזיה ומבית אשכנזי, פרומר, אנשים טובים, והתחתנו, וברוך השם פקד אותם השם בזרע של קיימה. ומחכים, והילד בועט, שחקן כדורגל, כולם שחקני כדורגל, ובועט, ונושס, ובחילות וכו'. נולד! פתאום נולד להם ילד קושי. עכשיו, הבעל, מלבלובוביץ', מלבלובוביץ', what is this? מה יצא העגל הזה?
הוא בא לגרש אותה, וצעק על זה צעקה גדולה ומרה, אמר מה זה, זה קרסה בין שיניה, זה נעדיה שבגדה בי, מה אנחנו קושים עד כדי כך? אולי הסבא של הסבא היה ספרדי, אבל לא עד כדי כך, זה היה קושי סמבו. אז עכשיו לקחו את זה לבדין, ופתאום האימא של הכלה פרצה בבכי, סיפור ידוע מאוד, אני לא יודע אם שמעתם על זה, התחילה לבכות והתוודה שכשהיא הייתה צעירה בשנה הראשונה שלה היא עבדה באיזה משרד במנהטן והגוי הקושי אנס אותה והילדה הזאת יצאה ממנו והיא לא יצאה קושית והנכד יצאה על הסבא שלו הקושי הגוי. תבינו, זה עשו בדיקות רקמות, הוא לא נרגע, עשו בדיקות רקמות, הקושי סמבו זה שלך מנדלוביץ', זה שלך מנדלוביץ', מנדלוביץ' סמבו, קראו לו. זהו זה. אז עכשיו, שאלה עצומה. זה שאלה עצומה. איך יכול להיות שמרן כותב שזה האבון הכי חמור בתורה? הרי הבעל השתי שיותר חמור, אסר אותה על בעלה. ובעל הזכר זה הוריד את האחורה עם דאבא ואמא, זה חמור ביותר. איך יכול להיות? אז מה? יש שתי הקדמות שאתם צריכים לדעת. יש ארבעה מחצבים. מחצב האור, זה האור אינסוף ברוחו. מחצב הספירות, שזה גם מחצב העולמות. יש מחצב הנשמות ויש את החושך. עכשיו, מה שאדם עושה בכל האבונות כולם, הוא פוגם בעולמות. מוריד אותם למטה. לא יודע אם עשיתם את הוידוי של התיקון השובבים, שעושים וידוי, פגמנו בחילול השם, והורדנו את כל בחינות היהוד, הורדנו אותם לעולם שלמטה מהם, ודחינו את החבד לחגת, ואת החגת לנאי, ואת הנאי הורדנו לקלי, עד שכל הסילות בבריאה, וכל הבריאה ביצירה, וכל היצירה בעשייה, ואת כל העשייה קומפלט, הורדנו את כולה לקליפות. ככה אומרים, אתה רואה שבאבונות שאדם עושה, הוא פוגם את כל העולמות ומכניס אותם לקליפות. עולמות שלו, כן? בחינות שלו. אל תגיד מה אכפת לי. זה אתה, זה שלך. זה אתה אוכל את פרידתך. אבל באבון זרע לבטלה יש עוד פגם. שחוץ ממה שפוגם בעולמות, הוא פוגם גם במחצב הנשמות. והוא מוציא נשמות מהקדושה לקליפה. וזה אין את זה בשום אבון. וכאן החלקו האחרונים, אדם שבא על אשת איש, האם יש לו אבון זרע לבטלה? כן או לא? יש מחלוקת, אמרתי לכם נחלקו, אז מה אתם חושבים? אז תגידו מחלוקת, זה הכי קל. יש הרב משנה הלכות, כותב לעדיה שלא, אם זה היה במקום שראוי לעיבור, אין כאן עזר לבטלה, ויש מי שאומר, איך זה יכול להיות פחות קשה מאשר אחד שעשה את האבון הזה לבד? ולכן ברור ופשוט רבותיי, שאדם שהוא חכם, הוא פוגם לא רק במחצב העולמות, שידע, לא רק במחצב העולמות, גם במחצב הנשמות. על זה כתב מרן, שזה האבון הכי חמור בתורה. פשוט שמרן לא התכוון לזה. אני לא יודע אם מרן גם ידע את ההקדמה הזאת. זה משהו שאחר כך רבנו הארי הביא אותה, ותפתחו בכל העץ חיים את ההקדמה הזאת של הארבעה מחצבים. מתי נזכר המערכו לכתוב את זה? בשערי קדושה. והבן איש חי כבר נשאל איך יש את ההקדמה של הארבעה מחצבים בעץ חיים, שזה השס של הקבלה. איך הוא נזכר להביא את זה רק בשערי קדושה? גם הרשש מביא את זה, שזה כותב את הסוגיה הזאת של פוגם במחצבים. על כל פנים רבותיי, אלה הקריטויות, עכשיו צריך לדעת איך מתקנים. רק מה רציתי לחדד? שחוץ מהאבונות של הקראת, אנחנו מוצאים ב-17 תיקונים של רבנו הארי, מוצאים גם חידוש, שהחידוש הוא שעל כעס גם צריך תיקון. מי שכעס, 151 תעניות. מי שכועס. עכשיו תגידו לי מי לא כועס. כנראה מדובר על כעס גדול. אבל יש כעס ויש כעס, יש אדם רוטן, אדם רוגז, נו, מה נעשה? רבנו הארי היה מקפיד על המערכו, שכשהוא היה לומד עם אחיו, אז המערכו היה מתעצבן על אח שלו. טוב, מספיק כבר, תשב תלמד, מה אתה הולך מאחין קפה? תשב תלמד.
ואחר כך הוא בא לרבנו הארי ואמר חו, על הפנים שלו היה כנראה רישומים של אותו רוגז שהוא רגז, והגם של זה לשם שמיים רבנו הארי גער בו ואמר לו שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אמר לו, אבל זה לשם שמיים רגזתי עליו. אמר לו, כל רוגז פוגעים בנשמה שלך, והכעס יותר חמור מכל האבונות כולם, כי הוא טורף את הנשמה לגמרי, טורף נפשו באפו, טורף מלשון טריפה, עושה אותה טריפה לגמרי. מי ששמע את השיעור שעשיתי על איגרת הרמב"ן, ועשיתי שיעור לפני איזה שנה בערך בבית כנסת במעלה אדומים בצעירי קורדיסטן, שם עשיתי להם, תמיד אני צוחק על השם צעירי קורדיסטן, על משקל צעירי תל אביב, כנראה שהם רצו להעתיק ולא כל כך יצא. אבל על כל פנים רבותיי, בבית כנסת שמה עשיתי שם שיעור על הרמב"ן, על איגרת הרמב"ן, ושם הוא מגנה בתוקף את הכעס, ואומר לבן אדם, תיזהר מהכעס, ותדבר לכל אדם בנחת, ותוריד את הראש, ולבך לשמיים, ותהיה, אם אתה חכם ממנו, עשיר ממנו, תחשוב כאילו הוא זכאי ממך, שאם הוא חוטא הוא שוגג, אתה מזיד. בקיצור, היה לו מאוד עניין גדול על הכעס, הערכתי, הבאתי את הלשונות של רבנו הארי. כדאי לשמוע את השיעור הזה, כי זה שיעור מאוד מאוד יסודי על כל סוגיית הכעס, ושם דיברתי בסוגיה הזאת. לכן מי שכועס 151 תעניות. עכשיו אתה יכול לעשות 151 תעניות? כיבוד הורים צריך לעשות על זה אם הוא פגם בו, ורבנו בן איש חי כותב לא יעשה את התיקון הזה עד ששתי ההורים שלו נפטרו כבר לבית עולמם, כי בוודאי שהוא יחזור על זה עוד הפעם. ביטול מצוות עשה 65 תעניות, זה ביטול מצוות עשה אחת. זאת אומרת, לא הנחת תפילין איזה יום אחד בחיים שלך, 65 תעניות. יש 61 תעניות, נכון? מה? נו, וזה מחלוקת גם. מחלוקת. מה שעושים, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהאדם ביטל את כל התרי"ג. אבל יש כאלה שלא שייך היום, מה, אני ביטלתי קטורת, אני ביטלתי לא תטמע למתים, זה אצל הכהן לא תטמע למתים. אבל מה שעושים המקובלים היום, זה לוקחים 61 תעניות, כפול תרי"ג, שזה 613, כמה שיצא, אתה עושה יום אחד תענית עם כמה שיצא. וכל השאר כסף. זה צריך להיות ביליונר. אז מה שעושים, הם עושים את זה ב-61 פרוטות, או אגורות. גם זה רבותיי, כביש עוקף יריחו, עוד חתכת בעוגה פה, עוד חתכת בעוגה פה. אני אומר לכם, טוב שאדם ירצה לתקן. טוב שאדם ירצה ויעשה מה שהוא יכול. אבל להגיד לך לגמרי לגמרי זה מוחק, גם מה שאנחנו עושים היום, ביום אחד תענית ותשאר פודים, זה עוד חידוש של האחרונים בן איש חי והרב שאול דואק הכהן ששמח עליו. אבל מי שרוצה רבנו הארי מתוקן כמו הארי שהוא חתום על זה, רק הוא יודע מה קורה למעלה בשמיים, ואליהו הנביא שבא ממטיפת הדרכיה דיבר איתו, גילה לו את הדברים האלה, וממילא צריך לעשות את התיקון כדבעי. הרב הלל ממליץ, יש לו ספר נקרא תקנת השווים, והוא שם יש לו כמה חידושים, תמיד הוא חדשן, תמיד יש לו המון חידושים. וזה באמת מה שמאפיין את התורה שלו, שהוא יש לו תעוזה לחדש מה שהוא רוצה הרבה פעמים. והוא כותב שלא, שלפחות פעם אחת בחיים תשתדל לעשות את כל התיקונים כמו שצריך. אז אני לא באתי על אשת איש בחיים שלי. בסדר, אבל להפד אתה יכול לעשות את זה. אז תעשה 3 ימים רצוף, נחשב 40 יום, ואחר כך עוד 3 ימים רצוף, עוד 40 יום, וארבע סינגלים. מה כמה? מה כבר יקרה? זה ודאי, האמת זה קשה ביותר, קשה מאוד. אז תעשה 81 סינגלים. זה גם קשה מאוד. יש מי שאומר, אני ראיתי בפעל התניה, שהוא כותב שלא צריך שזה יהיה רצוף. אבל יש מהמקובלים האחרונים שכתבו שזה צריך להיות רצוף. אז עוד הפעם, אם כבר אתה עושה, אז תעשה לך תחילה. אם אתה לא מסוגל, אז תעשה לא רצוף, אבל תדע שזה כבר עוד סניף של כולה. מה שאני מנסה ללמד אתכם, כשאנחנו בונים הלכה, זה בדיוק כמו הלכה. נכון שזה דברי קבלה, אבל בונים כאן סברות. וכשאנחנו בונים הלכה, אנחנו מנסים לחפש כמה שיותר דעות לצאת הכי לכתחילה. אז הכי לכתחילה שלנו זה מה שכתוב לעדיה בשער רוח הקודש. אמר לך 84, תתעלה 84, נגמר. אמר הוא בעצמו מביא את החידוש הזה שיומיים זה 27 ושלושה ימים זה 40. אמר הוא מביא את החידוש הזה. אז אם זה ככה, זה לא נקרא צירוף. זה מרחו, אז אין בעיה, זה הלכתחילה.
מי שלא מסוגל לעשות את זה, אנחנו ברוך השם, הקדוש ברוך הוא שלח לנו את הבן איש חי. והבן איש חי כותב שאפשר לעשות את אותו התיקון, קצת, זה לא ממש אותו, אבל אפשר לצאת בפדיעת הממון. חתך בצדקה פרוק. אז עכשיו, איך עושים את זה לפי הבן איש חי? תכף נראה מה עושים היום. איך עושים לפי הבן איש חי? כמה עולה לך לאכול ביום? כמה? 50 שקל, אמרת, מגיע לך. עכשיו אמרת 50 שקל. 50 שקל, אתה עושה כפול 84, כי זה פד. כמה זה 50 כפול 84? 100 כפול 84? אז, נכון, זה יצא 4,200. זה פד אחד. אבל בתיקון של הפד אנחנו מתקנים 5 בחינות. יש לנו 2 של עריך, 1 של זעיר ו2 של נוקבה. שזה 1 חושב על זכר, חושב על נקבה, מושך באורלתו, עם הרוק, בר מינן פגם בבומף. ומה עוד האחרון שמה? במחשבה. זהו, 5, זה 84, 84, 84, 84. אז עכשיו כמה יצא לנו? 4,200? 4,200 כפול 5. כמה זה? 21,000 שקל? טוב מאוד. 21,000 שקל. זה רק העוון של השבוע הראשון של השובבים. עכשיו בוא נראה אותך אחרי השובבים משכנתה אתה צריך. אז עכשיו, זה הבן איש חי. נגמר. יצא, לפי רבנו הארי, 84 תעניות רגיל. לפי, אבל אני לא סיימתי. לפי הבן איש חי, כמה אתה אוכל ביום? זהו. עכשיו, אנשים שבאו לבן איש חי, בדרך כלל אלה שבאים לבקש תיקונים, לא תמיד הם עשירים. עשיר ידבר עזות. אז אנשים שקשה להם, והמצב הכלכלי בדוחק, אז אפשר להסתפק בכמה שהעני שבישראל אוכל, לא כמה אתה אוכל. הלך תחילה, כמה אתה אוכל. והרב הלל כותב שמה שעושים, תשמע, אני מביא לך את הכסף, ואז אני מקנה לך את הכסף, הנה כך, זה כסף שלך. עכשיו בוא תביא לי את הכסף, תעשה את הפדיון, הוא קורא את הפדיון ומחזיר לך את הכסף שלך, אחרי שאתה הקנית לו, הוא אומר שקר, הוא מרמה כל הסיפור הזה. צריך להוציא ממך, חטאיך בצדקה פרוק, זה צריך לכאוב לך, אז לא כואב בגוף, יכאב בכיס, אבל אתה חייב להוציא את זה, זה לא יכול להיות ככה סתם. ולכן, לא דעתו לא נחה בזה, ויותר לא נחה במה שעושים אברכים. טוב, יש מה לדבר על אברכים, אבל שעושים אברכים, אתה מביא לי את הפדיון, אני מביא לך את הפדיון, כל אחד מביא לשני, אז אתה יודע שאתה תקבל את הפדיון שלך, אז זה קצת דומה למזכה לך. אבל מה יעשו אברכים שקשה להם? אז הבן איש חי כתב, ייקח את כמה אני שבישראל אוכל. אב דרם פת, אב דרם לפתן. כמה עולה לחם לבן פרוס היום? כמה, כמה? 6 שקל? תלוי, אם זה במרקול פה, זה ביוקר. אבל נגיד 6 שקל, בסדר? אב דרם פת זה 2 פרוסות לחם שצריך להיות בערך 100 גרם. כמה 2 פרוסות לחם מתוך 6 שקל עולה? שקל? שקל וחצי? שקל וחצי. ועוד מרגרינה, קצת מרגרינה מלמעלה, כמה תוסיף עליה? כמה עולה מרגרינה? קצת מלמעלה, לא כל הקופסה. כל המרגרינה מלמעלה, כמה יעלה? כמה עולה? יוצא לך, בוא נגיד, עזבו, אתם הסתבכתם לגמרי, כאילו שאלתי אתכם עכשיו את הפקולטה של המשפטים של התואר IBBCCBB. תקשיבו טוב, בסך הכל אבדרם פת 100 גרם פת, אז בוא נגיד 3 שקל. יש כאלה, בישיבות של המקובלים עושים ב2 שקל, יש עושים ב3, יש עושים ב5. זה גם המון כסף יוצא. אם אתה עושה ב2 שקל, אתה עושה 84 כפול 2. כמה זה? 168. כפול 5, 840. 840 זה אם עשית ב2 שקל. 840 שקל. זה גם הרבה. זה הרבה. וזה רק השבוע הראשון, זה רק תיקון אחד של הפד. אחרי זה יש עוד תיקונים. אבל זה 840, זה אם אתה עושה ב2 שקל.
בנהר שלום הם עושים ביותר משתי שקל. אני יודע, אני הייתי שם, הם עושים בשלושה שקלים, הם עושים בשלושה שקלים, יצא להם איזה 1,200, אני חושב, ביום זה שהייתי אצלהם, יצא להם איזה 1,200. יש כאלה עושים את זה ביותר, יש כאלה עושים בחמש שקל, יש כאלה עושים בלכתחילה כמה אני אוכל. אז אם אתה תתחיל לספור כמה אתה אוכל, אז זה באמת יצא סכום עתק. רבותיי, זה התיקון אחרי שעשינו כבר כולה שנייה. הראשונה, כולה ראשונה, לסמוך על הבן איש חי שבכלל אפשר בכסף. אבל אם הוא אמר, הוא אמר, נכון? אז אם ישאלו אותך בשמיים, מה עשית? למה לא התענית 84? תביאו את הבן איש חי, הוא אמר את זה. אז יביאו לבן איש חי, הוא דיין, הוא יושב בבית דין של מעלה, הוא יודע מה הולך, בן איש חי, אמר, אמר. אבל זה כולה. כי מרבנו הארי צריך לשבת 84-84, כמו שהוא אמר. זה כולה. עכשיו, להפוך את זה לזה שאתה אני שבישראל, ולא משנה שאתה נוסע עם מכונית שהביאו אותה מדובאי, לדוגמה, סתם דוגמה נגיד, לא יודע למה נכנס לי דובאי פתאום לראש, מעניין. אולי יעיר שם כמה אנשים פה, הביאו משם את הקליפות. אז עכשיו אתה נוסע, אז למה שאתה תעשה שתי שקל אם אתה נוסע במכונית של דובאי? אתה צריך לעשות לפי העשיר לפי עושרו, העני לפי עוניו. מי שלא מסוגל גם וקשה לו בכל מקרה, גם אם יש לו, 840 יצטו לו לפיין. אפשר לסמוך על זה. רק מה? תדע שזה כבר כולה. עכשיו, לשמוע את זה באינטרנט זה עוד סוגיה. כי מה שאתה צריך לעשות זה לשבת... תענית, 84 תעניות, עשינו את זה יום אחד. יש מי שאומר כמו יום הכיפורים. השדה אמר שעם מנהג ירושלים אפשר לעשות את זה מבוקר עד ערב. אבל יש מי שעושה את זה מיום הכיפורים, משקיעה של היום עד צאת הכוכבים של מחר. ואם זה ככה, אז מה שיושבים מהבוקר עד הערב זה עוד כולה. אז הוספנו עוד כולה. ואז קשה לנו עם הסכום שאנחנו אוכלים, וגם חמש קשה, וגם ארבע, וגם שלוש. אז הלכנו על שתיים שכבר דחקנו. כי אנחנו יכולנו להגיד, בוא, מה שתיים? למה נתת לו לחם ומרגרינה? תן לו מנה פלאפל ופחית, זה 10 שקל. אתה תצא ביוקר. אתה תצא ביוקר. אז אמרנו 2 שקל, זה עוד כולה. אז כבר הוספנו כבר כמה כולות. עכשיו לשמוע את זה מהאינטרנט, מועיל או לא מועיל? מרבנו הארי לא... הוא לא כתב תפילה, הוא לא כתב תפילה, אין את זה. זה חידוש של הרשש שהוא הוסיף את התפילות האלה, עם הוידוי וירידת העולמות ועליית הרפח, וכל מי שמכיר את הסוגיות האלה עושה את זה. הזמינו אותי לכמה מקומות בארצות הברית השנה, אני לא בטוח שאני אטוס לשם בגלל המצב, לא שאני מפחד מהקורונה, אבל אחר כך שבועיים להיות בבידוד ולבטל תורה, אני מסופק בזה. למרות שיש שם באמת חיזוק עצום, ושנה שעברה כמעט 100 איש היו לי שם בתיקון במיאמי, והרבה אנשים הגיעו גם מניו יורק הגיעו לשם במיוחד. אז חבל, פה אני לא עושה בארץ את התיקון הזה באופן פומבי, כי יש מספיק ישיבות שעושים את זה. אז אני לא מחדש לכם כלום, וחכמים פי אלף יותר גדולים ממני, יותר קדושים, יותר סקנים, ונלך אליהם. מה יש בזה? כשבעזרת השם עוד חזון למועד, עוד 120 לכל החכמים, ולא יהיה, אז אולי נעשה, אבל בינתיים כשאני טס לשם, אז אני מציל אותם, והם עושים את התיקון, וזה מחזק אותם, וזה באמת עושים את כל הסדר, ואם כבר עושים את התיקון הזה, אני מוסיף להם על הדרך גם וידוי, ומוסיף להם גם הקפות, ומוסיף להם גם שופרות ונרות, כל התיקונים שצריך להתווסף לזה, שזה לא מעכב בתיקון של רבנו הארי, וגם גילוי דעת של רבי אליהו איתמרי, מוסיף להם עוד כמה דברים, באתרת נדרים וכללות, עוד כמה דברים. בקיצור, כל הטקס הזה לוקח יותר מ4 שעות. זה סוגיה שלוקחת הרבה זמן, אבל הם כולם יוצאים משם מזוכחים, שמחים, מרגישים שבאמת הם השתדלו, ואין ספק שהשם רואה את הכל. אז זה בוודאי ופשוט. אבל... עכשיו, הרשש הוא זה שתיקן את התפילה הזאת. לכן, מי שלא יודע את התפילה, יש נוסח הפשטנים שאפשר אותו לקרוא. אז יש היום, ברוך השם, כמעט בכל הספריות, זה משהו שהיום הספרות היא ענפה מאוד, אפשר למצוא את זה בכל המקומות, ספרים של תיקונים, יש של הרב פרץ, יש של הרב רבינוביץ', יש כל מיני, יש המון, של הרב בניהו, יש של הרב הלל, יש המון, בקיצור. זה ספר אחד, תיקוני הנפש, והספר הזה, יש שם את כל התפילות.
אז יש שם נוסח הפשטנים ונוסח המכוונים. אז אתה לא יודע את המכוונים, אז תקרא את הפשטנים, גם אם אפילו אין אינטרנט, אני אומר אפילו אין, לא, אין את זה בשידור חי, אתה לא יכול לשמוע את זה, אבל אתה יכול לקרוא את זה, יכול לעשות את הפדיון, יכול לעשות את התענית, אל תתבטל, אז תעשה מה שאתה יכול. אם אתה מתפלל ביחיד את העמידה שלך ושומע בחזרת השץ בשידור חי בלוויין, אז עד רבה, זה מוסיף, זה תועלת, למה לא? מועיל. אבל להתבטל רק בגלל שאין לך עכשיו לבוא גופה בגלל הסגר, זה חבל, אדם שלא לא יבטל את עצמו מהסוגיה הזאת, כדאי לו מאוד לעשות את זה במה שהוא מסוגל לעשות את זה. ברור? מה הייתה שאלה? אז אמרתי, לפי בעל התניא לא חייב שזה יהיה רצוף. אפשר, אתה עושה השבוע שתי תעניות, ועוד שבוע שתי תעניות, וככה כל השנה, ואתה אומר שזה זרע לבטלה, זה לתיקון זרע לבטלה, עד שאתה סופר 84, לשיטתו זה יצא. זה בעל התניא. יש כאלה, אבל אחרונים שחלקו על זה ואמרו לא, זה צריך להיות רצוף. אז אתה צריך להוריד שמה, זה יותר מחודשיים. כי יותר, שלושה, כי אתה צריך להוריד שבתות, ראשי חודשים, להוריד ימים טובים, להוריד חול המועד, להוריד כל הסוגיות האלה, אז זה בעיה. מעניין שראיתי חבל, הכנתי שיעור, אפילו לא אמרתי ממה שהכנתי, כי רציתי לדבר על התעניות דיבור, אולי שבוע הבא בלי נדר, אבל זה באמת סוגיה שבאמת צריך ללבן אותה, כל הסוגיה של תעני דיבור, שהיא באמת שייכת למה שדיברנו שבוע שעבר, אולי אנחנו נקפוץ למים ונזדרז, כי זה כל כך חשוב, זה כל כך חשוב בדיוק הסוגיות שדיברנו בהם היום. אז אולי באמת כדאי עכשיו לדבר על זה כדי שאתם תדעו אם זה קולט או לא. רבותיי, במסכת אבות פרק א' משנה י' ז' כתוב שמה שמעון בנו אומר כל ימי גודלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה. ולא הבנתי למה הוא לא אומר לא מצאתי לגוף טוב משתיקה, הוא היה צריך להגיד לא מצאתי טוב לנשמה משתיקה. הרי כתוב שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אם אתה שומר את הלשון, אתה שומר את צרות הנפש. למה הוא אמר לא מצאתי לגוף? היה צריך להגיד לא מצאתי לנפש טוב משתיקה. אז כנראה שהוא יודע מה הוא מדבר, כי במקום שבן אדם יעשה תעניות, אין לך דבר יותר גדול מזה שאדם ישמור את הלשון שלו. זה ודאי דבר עצום. וצריך לדקדק, כל ימי גדלתי או גודלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה, שישבח את התורה שלהם, שישבח את ההתמדה שלהם בתפילה, שישבח אותם שהם חסידים, שישבח אותם שהם קמים לנץ. לא, מה הוא מצא בהם? שתיקה. זה הדבר הכי גדול. לא התמדה. למה? כי אם השתקו, הגוף לא צריך להתענות. אז אולי יש מכאן רמז ששתיקה שווה תענית. כי לא מצאתי לגוף טוב משתיקה. אולי, יש מה לפלפל בזה. עכשיו, תעני דיבור, יש כאלה ששועים בבית הכנסת, זה שבוע הבא יום שלישי, וקוראים שלוש פעמים את כל התהילים. פעמיים? אני יודע שלוש. שלוש פעמים. לפי המקורות שאני עשיתי לכם את השיעור, זה שלוש פעמים. עכשיו, לא מחלוקת, שלוש. שלוש פעמים את כל התהילים, ומפרסמים שזה מחפר כמו 65,600 תעניות. 65,600 תעניות. עכשיו, לא יודע, זה שנות מתושלח כדי לעשות 65,600 תעניות. עכשיו, איך זה? איך זה עובד? מאיפה המקור? מי הביא את זה? רבנו הארי, אין בן איש חי, אין רשש, אין רב חידה, אין. אז לך תחפש מי הוציא את הסוגיה הזאת מהבוידן, שזה חידוש עצום, ועוד מאיפה הוא הגיע למספר הזה? תכף נראה איך הגיע למספר הזה. מי הביא את החידוש הזה? המקובל הגדול והיקר, הרב יצחק אלפיה בקונטרס היחיאלי, בית השם דף סמך אי. הוא הביא שלושה חידושים, בנם בגדל על השלושה חידושים האלה, וכולם רצים אחריו. עכשיו, זה כל כך מחודש, שקשה להגיד שכן, זה מחפר לך 65,600 תעניות. זה כל כך מחודש, בפרט שהוא אחרון, הוא נפטר לא מזמן, מה, 100 שנה? מה, איך? אבל ככה הוא אמר. חידוש ראשון, תקשיבו טוב, הוא הסתמך על כל הספרי מוסר
ששומר פיו ולשונו חשוב יותר מכל התעניות וסיגופים. אתם תמצאים זה הרבה פעמים בספרי מוסר, שמי ששומר את הלשון שלו כאילו התענה, אין אסתר מגדת, מילה בסטרל השתיקותה בטרה, יפה שתיקה לחכמים כבה חומר לטיפשים, ויש על זה המון המון, הנה הגרע באיגרת שלו עלים לתרופה, כל העמל האדם לפיו. אמרו חזל שכל מצוותיו ותורותיו של אדם אינו מספיק למה שמוצאים מפיו, וכל כף הקלע הכל בשביל האבל פיו של דברים בטלים שהוציא מהפה שלו. וצריך להתקלה על כל דיבור ודיבור מסוף העולם ועד סופו, וכל זה בדברים יתרים. מה נאמר על דברים אסורים? רכילות וליצנות ושבועות נדרים ושבועות ונדרים ומחלוקות וכללות ומפרד בבית הכנסת ובשבת וביום טוב, וכל שכן על חכמים. על אלו צריך לרדת לשאול למטה הרבה מאוד, ואי אפשר לשאר גודל האיסורים וכו'. אז עכשיו יש הרבה אני מדלג, הרבה מספרי המוסר שכתבו דברים עצומים ונוראים על השתיקה. זה חידוש ראשון, אתה תשתוק יותר טוב מאשר תתענה, כי יש בזה איסורים, יש לך מה להגיד, בפרט אם אתה נעלב, תשתוק, קשה לשתוק, תשתוק. זה החידוש ראשון של הרב יצחק אלפיה, ככה הוא מביא. חידוש שני, הוא מביא שמועה מהנועם אלימלך, שכותב שכל מי שאומר ספר תהילים שלוש פעמים ביום אחד, נחשב כאילו התענה משבת לשבת. מאיפה נועם אלימלך מביא? לא יודע, אבל אולי היה לו השגה. אולי בא אליו אליהו, אולי הוא עשה עליית נשמה, אולי, אנחנו לא יודעים, אבל אני אומר לך את הדברים כהווייתם. נועם אלימלך כותב שמי שיקרא שלוש פעמים את התהילים אותו ביום אחד, נחשב לו כאילו התענה שישה ימים, משבת לשבת. דרך אגב, אין את החידוש הזה ברבנו הארי. רבנו הארי, יש או יום אחד שווה יום אחד, שתיים זה 27, שלוש 40, וזהו. אין דבר כזה תענית הפסקה. זה המצאה של האחרונים לזיכוך, לקידוש, להזדקחות, להתעלות, אבל ודאי זה לא, ודאי זה לא, זה לא רבנו הארי. המקסימום ברבנו הארי שמוצאים זה שלושה ימים רצוף. טוב, עכשיו זה חידוש שני. ראשון, על המעלה של השתיקה. שני, שאם תקרא שלוש פעמים תהילים ביום אחד, כאילו התענית שישה ימים. חידוש שלישי, הוא מביא בשם החמדת ימים, דף קוף קף חט, שמי שמתענה בפועל, החמדת ימים לא דיבר על התהילים, מי שמתענה בפועל משבת לשבת, יעני, ממוצאי שבת עד הקידוש של שבת, נחשב לו 65-600 תעניות. אז החמדת ימים כשהוא כותב את זה, הוא כותב את זה על מתענה בפועל. עכשיו בוא תעשה חידוש. אם מי שקורא שלוש פעמים ביום את התהילים נחשב לו כאילו התענה משבת לשבת, אז ומי שמתענה משבת לשבת שווה כמו 65-600 תעניות, אז נמצא שמי שקורא שלוש פעמים את התהילים באותו היום, זה כאילו התענה 65-600 תעניות. יפה? זה החידוש. עד כאן אתם איתי? זה כמובן תענית שתיקה, כן. לא, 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 אבל בגלל שיש בזה צער גדול לבן אדם לשתוק, הוא הכניס גם את זה. אבל באמת לא היה צריך את התענית שתיקה, היה אפשר שלושה פעמים רצוף בלי לשתוק, בלי תענית דיבור. רק מה, בגלל שזה צער לשתוק וזה, תכניס להם גם את זה, תכניס להם, שישתקו, גם ככה הם מדברים, שישתקו. אני לא רוצה לזלזל, חס ושלום, הוא היה מקובל גדול ויקר מאוד מאוד, שלא ישמע צליל זלזול. רק להעריך את זה בערך התעניות של רבנו הארי, כותב הרב הלל, וכוונה אני מביא אותו, כדי שלא תגידו שאני אמרתי את זה, הוא אומר זה דברי נביאות. שוט וישו וים חלק ג' סימן חף. והוא כותב ש... זה יכול לגרום חלישות הדעת וזלזול בתיקונים האמיתיים. כי מה אדם יגיד? שמע, על שזל 84, על אשתי 325, על הנידה 82, על חיה ועוף 216, על שבועת שקר 28, על גאווה 55 תעניות, על כעס 151, על כיבוד הורים 45, תעשה את הכל, נשאר לי עודף. נשאר לי עודף, אני יכול עוד לחטוב, יישאר לי עודף. לכן רבנו הרב ישוב הים שמה לא הסכים עם הסוגיה הזאת,
ויכול להיות שיש בזה גם קצת ביטול תורה, אם מדובר על תלמידי חכמים שיכולים לשבת ולעסוק בתורה, וזה מתקשר לשיעור של שבוע שעבר, שדיברנו על ביטול תורה באיכות, והבאנו בסוף השיעור שבעה מדרגות, ואחד מהמדרגות התחתונות היה גריסת תהילים. אם אתה תלמיד חכם ואתה יכול לשבת וללמוד תורה, למה שתגרוס תהילים? בשו"ת מרכבות ארגמן חלק ו' סימן ג' באור החיים, הערכתי הרבה בעניין של ביטול איכות התורה, דיברנו על זה בשבוע שעבר. אז כדאי מאוד לתת הדעת ולשקול את זה, אם זה באמת ראוי או לא ראוי לעשות את הסוגיה הזאת. מה שכן, חבל, יש לי כל כך הרבה דברים יפים, שהרב עובדיה כתב ביחבי דעת חלק ד' סימן ונוו, שהמליץ לרבני עיר שחולל בבית הכנסת לעשות שם תעני דיבור. אז אתה רואה שהרב עובדיה כן בעד, אבל מה שבחזון עובדיה הוא התנגד, והוא כותב שלכאורה זה ביטול תורה. אז צריך להגיד שהם היו חלשים, זה איזה עיר שחולל בה, איזה משהו בחוץ לארץ, איזה ציבור חלש, אבל אם הציבור חזק, למה שיעשו תענית עם שלוש פעמים תהילים? שיעשו יום שכולו תורה. יביאו רבנים אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, כמו שעושים פה בארץ, בכל אתר ואתר, בבחירות, או ביום העצמות, או בכל ימים שיש שם ימים שהם פגרה, מביאים רבנים ומחזקים אותם בחוקי האלוהים ותורותיו. סתם לקרוא תהילים, זה טוב. אני לא אגיד לך שזה לא טוב, חתום על זה קונטרס היחלי, הרב הלל קצת מגמגם, ודאי שיש בזה איזה משהו, אי אפשר להגיד שאין. אז תגיד, תשמע, אני עושה, לא עושה שום טעניות. זה לא מדובר עם טענית אוכל, רק טענית דיבור. אוכלים שם גם אוכלים, מרביצים, עופות, הייתי באיזה טענית דיבור. מה זה, כיפר להם, כפר לעמך ישראל, כבשים בני שנה תמימים שתיים ליום עולה, תמיד. מה, שלא יהיה להם זמן לדבר, לא פסיק גרסה מפומה. אוכלים ושותים ונהנים. כל הסוגיה הזאת בהחלט, רבותיי, הרב קונטרס היחילי חתום על זה, אז למה לא? למה לא? עדיף מאשר תשב בבית או תלך לעבודה סתם בשי ופי. אבל אם זה או תלמוד תורה, לכאורה צריך לשקול את זה. סיכום של הסוגיה, בהחלט ראוי לכתחילה לעשות את התיקונים כמו שרבנו הארי רוצה, וכתב, וזה התיקונים האמיתיים, אם הולכים ועושים כל מיני קולות, שידעו שזה קולות, האדם שרוצה לעשות תענית דרך המחשב או האינטרנט שהוא שומע, או הפלאפון, שהוא שומע את החזרת השץ עם תפילת הרשש, זה גם יועיל, יעשה את הפדיון, יעשה את התפילה של, את התפילה של הפשטנים, ואת החזרת השץ ישמע, זה מועיל, אין בזה כלום, ואם לא ישמע ולא יהיה לו את זה, גם מועיל, העיקר שיעשה. ולסיכום דיברנו בממש חצי מילה על תעני דיבור, וגם בזה יש מה להעריך, וזה חידוש גדול של קונטרס היחילי, והבוחר יבחר, וכל אחד יעשה מה שיכול כדי להציל את נפשו מרדת שחת. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. חזק וברוך.